בגוויל דה מידי, 3842. עכשיו נראה לכם קצת את הנוף מסביב. אז הנה המון בלאנק. כאן המון בלאנק לידינו. נתחיל לראות. הנה העמק פה למטה. עוד מעט אנחנו נעשה את המסלול כאן למטה. בואו נסתכל קצת על הערים מסביב. תראו איזה גובה, איזה גובה, איזה נוף. שם למטה, בצל, שמוני. והנה דני. מה העניינים דני? מה אומרים על הנוף? איזה נוף, איזה נוף. והנה חזרה המון בלאנק. פשוט מדהים. נחזור חזרה, נראה לכם מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו. הנה גם גיל. שלום גיל. אנחנו הולכים לרדת פה למטה ברגל את כל השביל הזה עם ציוד מיוחד. כאן איפה שרואים את האנשים נעלה על מגלשי סקי ונתחיל לגלוש לתוך העמק הזה המדהים הזה. נגלוש כאן למטה.